סיור בית. טוב, אז מי שראה או לא, ניקיתי אתמול את הבית יסודי ועמדתי למה שאני לא אעשה לכם עכשיו סיור. אז אני מתחילה בסלון, יש לי פה את המלונה של ריי, סל עם סמיכות, מזנון, טלוויזיה וכולי. פה יש לי מראה מאייס והציץ מאיקאה. השולחנות סלון הנדירים שלי משי אמיתי, הם איזה 100 קילו כל אחד. רגע, יש לי פה בקשה לצאת למרפסת. זאת הספה הנדירה שלי עם אדום ושמיכה עליו. וממש הסלון כמעט בתוך המטבח, זה בהתחלה קצת הפריע לי, אבל אחרי זה התרגלתי. אז כמובן יש לי מדיח, זה משנה חיים, 1,000 שקל הכי טובים שהוצאתי. פינת הקפה, מכונת קפה, קפסולות, מקציב חלב, קומקום, ופינת הקפה. עוברת לכאן, גם נדיר. זו הפינת האוכל שלי, אמא לבאבלה. ויש לי כאן קיר קרניזם, וואו. זו הפינה החמודה של ריי, מיטה ואוכל. ונעבור לאמבטיה, הפינה אהובה עליי. הכיור הנדיר, אתם רואים הכל אצלי במוטיב שיש. המדפים האלה מאיקאה. ולחדר שינה, נדיר ברמות, תגיבו לי אם בא לכם פירוט על משהו. יש לי אדום כזה עם סמיכה ואת המדפים. זה המדפים, גם מאיקאה. וזה עוד פינה שיש לי בחדר עם הכורסה. שירותים אין מה להרחיב. וזאת האמת מאחורי הסטורי, החדר הארונות שלי שאני חייבת להשתלט עליו, ואני פשוט דוחה את זה. אז אם חשבתם שאני מסודרת, תחשבו שוב. וזהו, אז תגיבו לי מה דעתכם על העיצוב, דרגו מ-1 עד 10.